אז שלום לכולם, פה עידו בעוד סרטון חדש. היום אני אעשה לכם מדריך לאיך אני עורך, וכן, בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל אתם תרצו שיהיה לכם על המחשב, אי אפשר את זה בטלפון או באייפד, לצערי זה צריך להיות או על מחשב כזה נייח, כאילו של גיימינג, או אולי גם בלפטופ, למרות שבלפטופ זה לא כזה נוח וקשה, אבל עדיין אפשר להיות רק במחשבים לצערי. אז לצערי אתם צריכים אפטר אפקט, להוריד איכשהו אפטר אפקט בתנועות whatever. קודם כל מתחילים בקומפוזיציה פה. זה הקומפוזיציה שלי, אתם יכולים להדליק חופשי, אוקיי. ואז פה אתם לוחצים דאבל קליק, לשים סרטון, וזה הזמן. פה זה אפקטים, זה די דומה לקאפקאט, מי שמכיר, אבל הבעיה היא שזה קצת אחרת מקאפקאט, כי אתה כאילו, או את ממש כאילו עושים את האפקטים יותר. כן, אז דקה אני אשים נגיד סתם סרטון ויראה לכם. אוקיי, חזרתי, לקחתי את הסרטון הזה שצילמתי, ונגיד כן, מזיז את זה מהעכבר כפי שאתם רואים. אין סתם. אוקיי, בשביל נגיד לעשות קאטים, לוחצים במקלדת קונטרול שיפט די, לוחצים לחלק שאתם רוצים למחוק נגיד פה, ודליט. עכשיו בשביל להגדיל את זה, כי אתם רואים שזה ריבוע, לוחצים S במקלדת, או בחץ פה למטה, אתם ראיתם? טרנספורם וסקייל. אבל יותר נוח פשוט לעשות S במקלדת, מהיר. ועכשיו, הופ, בשביל שזה יהיה על כל המסך, ושיראו את זה טוב. ופה זה האיכות דרך אגב, זה האיכות הכי גרועה, ופה זה הכי איזה. אני ממליץ לכם בדרך כלל כשאתם עורכים לעשות על הכי גרוע, ואז זה פשוט כאילו לא יהיה עם תקיעות. אז כן. אז נגיד ככה. אגב, אתם יכולים להוריד איזשהו שבא לכם ולשים, אני פשוט אין לי שיר כרגע ואין לי כוח, אז נעשה נגיד ככה, מה זה, נגיד סתם. אז בשביל המהירות שאני עושה, שכאילו, כן, של התזוזה והכל, זה צריך להוריד איזשהו אפקט. קודם כל אני עושה, אני אראה לכם, זה האפקט שאני עושה בשביל האיכות. כאילו לא רק זה, אבל זה. רגע, אופס. זה גם הגדרות של איכות, ש... למה זה לא... אוקיי, סבבה. לא עבד לי לרגע. יכולים להעתיק ממני את הכל, הכל טוב. לא בהגזמה, אבל כן. פה 20 של הבהירות, פה 6-5, 5-5, 30, ואז 40. ואז אתם רואים שזה כזה ממש מגעיל, אז הולכים ל-6-5, והופכים את זה ל-0, ובום, כאילו זה נראה כזה מושלם. עכשיו בשביל המהירות, לוחצים על זה פעמיים, על זה פעם אחת, פרי-קומפוז, לאמצעי, אוקיי, וככה. ואז אני, זה פה אפקט שצריך להוריד, מקסימום אני, יש איזשהו אתר שאני יכול, מקסימום, כן, אקסטור, אתם צריכים לשלח לכם את האפקטים, אחד מהאפקטים האלה, אני לוקח את האמצעי, ושם אותו. אבל לפני שאתם שמים, אתם רואים את הפריים, משהו R, frame R, וכתוב כאן 60, תזכרו את זה, אתם תצטרכו את זה. עכשיו לוקחים את זה פה, עושים את ההגדרות האלה, לוחצים על ה-V פה, ומשנים למספר שמקודם, שאתם הייתם צריכים לזכור, 60. עכשיו נגיד, פה זה ה... איך קוראים לזה, כאילו, כזה שאפשר לסמן, הסימון. ונגיד, אתם יכולים לשים בביטים נגיד, אני אשים פה, פה אחד, ואז פה, ואתם תראו.
עכשיו ההגדרות, זה עדיין אותו מהירות, אבל בשביל המהירות הטובה שאני עושה זה צריך ככה להגדיל, ללכת אחד, להגדיל מאוד, ללכת אחד אחורה, פה 100, 40, ללכת 4 צעדים, ואז לשנות את זה למספר 120, עכשיו 6 צעדים קדימה, לוחצים על החצים, איפה שאני הולך, הולכים בעיגול הזה, עכשיו 4 צעדים קדימה. ורק תוודאו שיש לכם פה בשני אלה פעמיים 120 ולא פעם אחת, כי זה חשוב, כאילו אני ראיתי את זה בסרטון שלימדו אותי, אז זה די חשוב, כי אחרת זה יכול להרס. אלא אם כן אתם רוצים לא יודע, לעשות את זה בסגנון שלכם, שזה גם די בסדר. ואז נגיד... הנה אני עושה ככה. קונטרול C. עכשיו אני הולך למרקור הבא שלי, נזכרתי במילה, סליחה. אני קצת אקרב. יש לי רק מרקור אחד. לא, הנה, נגיד... נשים את המרקור השני שלי במספר 8, כי זה רחוק מדי. אתם פשוט תעשו לפי הביטים של השיר או מה שזה לא יהיה, לי פשוט אין שיר, אז אני רק מראה לכם. אז הנה עכשיו כפי שתראו, רגע אני אעביר את זה לפה. הנה ראיתם, זה הפך להם מהיר ללאט. אז אתם צריכים פשוט לעשות את זה לפי הביטים, ועכשיו אני אעבור לחלק של ה... תחילת מימד האחרון שלי בטיקטוק, או שאם אתם צופים בזה לפני הרבה זמן, אז מזמן, אבל... קיצור, אני אעבור לסלט מימד למי שמעניין אותו, זה קצת יותר מסובך וזה, זה צריך גם להתקין כמה דברים, מקסימום אני... אשים לכם בתיאור לינק שאפשר להוריד שם כאילו את כל הדברים, כולל אולי אפטר אפקט, אז שווה לכם וזה בחינם, וזה לא וירוסים, אז שווה לכם. אוקיי, עכשיו לחלק של הסלט מימד, אתם תצטרכו לבחור אבטר, איזה אבטר שבא לכם. הנה, יש לי פה כל מיני אבטרים, אל תתייחסו, אני יודע, יש לי אבטרים מכוערים. אני לא כזה עשיר לצערי, אז פשוט תבחרו את האבטר שאתם הכי אוהבים. אני הכי התחברתי לזה מכל מה שאתם רואים, הכי נורמלי, הכי מקורי ונורמלי, ופשוט בוחרים את זה. ואז הולכים לרובלוקס סטודיו, אז אני עכשיו אעבור לרובלוקס סטודיו ואראה לכם. אוקיי, עכשיו אני ברובלוקס סטודיו. אם אתם מנסים להיכנס לרובלוקס סטודיו, זה נראה ככה. וזה לא נותן לכם, אתם צריכים להתחבר עם המשתמש. כאילו את השם המשתמש לכם והסיסמה למשתמש. ואז ייתן לכם. אז בקיצור, אחרי שאתם עושים את זה, אתם לוחצים פעמיים על זה. על הבייס פלייט, מה שזה לא יהיה. ואז הולכים לפלאגינס, אני גם מקווה שיש לכם את זה, אם לא אז אני אראה לכם איך לעשות את זה. ואז רושמים את השם משתמש לכם. שלי זה ככה... הנה, עושים פה את ה-X, אפשר ללחוץ על זה כמו שאתם רואים. ואז ה-R15, זה מה שאני עשיתי לפחות. עכשיו אפשר להזיז את זה אם בא לכם, וואי, סתם. אוקיי, אז עכשיו החלק הבא, מה שצריך לעשות... זה לא חייבים להתקרב, זה סתם אני, שלי נוח הזווית. מה שצריך לעשות זה גם, זה הולכים לאבטר, לא יודע אם יש לכם את זה, נראה לי שכן. אנימיישן. לוחצים עליו, ואז פה על קריאייט. ואז פה, אם אתם רוצים כאילו שיהיה לו כזה תנועה, כאילו כזה פוזיציה אחרת, ולא שהוא יעמוד כמו פסל, אז אתם יכולים... לעצב אותו איך שבא לכם, נגיד אני סתם נגיד ככה, לא יודע מה אני עושה. הנה נגיד הוא הולך ומצביע, לא יודע. ואז מה שצריך לעשות, הולכים למודל, לוחצים על איפה שהזזתי, לוק, לוחצים פה, על הרגל, לוק, כאילו לנעול את זה, שזה פשוט יחזיק את זה, כי ניסיתי כמה פעמים, היה כמה פעמים שניסיתי בלי לנעול, וזה לא הצליח לי, אז... מקווה שזה יצליח לכם, אני לא יודע, לי זה מצליח. ואז אתם לוחצים על זה עד שזה מראה לכם ככה, אתם רואים שזה הפך כזה לככה. ואז אתם מחפשים, הנה פה אוריג'ין, לוחצים על זה, כותבים 0.0.0
0.180.0 ואז חוזרים לזה, לוחצים קליק ימני לא שמאלי, ימני, זה יפתח לכם את זה, אקספורט, ואז ככה, ככה, ואז נגיד, איך נקרא לי, נקרא לי, נגיד, אני אכתוב שלום באנגלית, לא יודע, נגיד לה, זה. ואז סייב. אחרי שעשיתם את זה, חוזרים לאפטר אפקט. אוקיי, עכשיו אנחנו באפטר אפקט. ברגע שאתם באפטר אפקט, אתם לוחצים לא משנה איפה, עדיף בחלק התחתון, איפשהו, איפה שבכם. קליק ימני גם, ניו, סוליד, אוקיי, מאשרים את זה כאילו. ואז מחפשים אלמנט. ואז נגיד, כאילו לוקחים את זה לחיצה ארוכה, לאדום הזה, לסוליד הזה. ואז לוחצים על פה, וגם טוען, אימפורט, מחפשים את מה שהורדתם, כאילו שעשיתם סייב מהרובלוקס סטודיו, לוחצים פשוט אוקיי, נורמל סייז, ואז בשביל שזה יהיה כזה, זכוכית כזה, עושים פשוט ככה, יש פה את הקרום הזה, שזה כמו זכוכית, חיצה ארוכה על זה, ואז מעבירים את זה לפה, לזה, כאילו לוחצים פה, אז ככה, ואז לוחצים על זה בשביל שיהיה את ה... כאילו לוחצים לחלק הזה בשביל שיהיה את ה... כאילו הצבע, כי עכשיו אתם רואים זה בלי צבע, זה פשוט באפור, ואתם רוצים שזה בצבע של האבטר שלכם. על ה-load texture ככה, הנה זה איך שזה נראה, עושים פעמיים, אוקיי, ואז אתם רואים נראה כזה יפה, ואז אתם יכולים ללחוץ על אוקיי, ואז כמו שאני עשיתי בזה, באדיט האחרון שלי עשיתי ככה, ואז עברתי כמה פריימים ואז הגדלתי את זה מאוד. אתם לא חייבים על כל הזה, זה פשוט 6 דקות, אז לא חייבים. אתם יכולים גם ל... אתם רואים, אפשר גם להזיז את זה, אתם יכולים לבחור כמה זמן היה לכם גם ב... רגע, נעשה ב... הנה, אם אתם הולכים לפה, קליק ימני על זה, יהיה לכם את ה-composition setting, ואז יהיה לכם פה לכמה זמן אתם רוצים, 6 דקות, שעה, או... כמה זמן שבא לכם, כמה זמן שאתם צריכים לסרטון או האדיט שלכם. אז נגיד סתם אני ככה ואז... אוקיי, אז פה היינו ככה. עכשיו שוב פעם, קליק ימני, ניו, הפעם נל, נול, נעל, לא יודע איך לא אומרים את זה. נל אובג'קט, אני אקרא לזה נל, כמו נל של לובשים, נל. לוחצים על זה פעם אחת, על השלושה עיגולים, על הריבוע. עכשיו כל שיפטים כי אני חתכתי את זה בעצם עכשיו את זה עם ה... שעשינו הראשון עושים פה עם השבלול הזה לחיצה ארוכה לשבלול ומעבירים את זה על המספר 1 עכשיו זה עם הרוד שבלול לפה ואז מה שאני עושה זה לוחץ 4 מקלדת פה לוחץ על השעון פה זה 0 לבינתיים אני מעביר את זה לסוף ואז במקום ה-0 אני שם מספר 2 ואז תראו איך זה יוצא אוקיי זה איתי בטירוף לא רציתי שזה יהיה ככה כל כך זה לא אמור להיות איתי בטירוף פשוט זה אמור להיות לפי השיר שלכם ממש זה אבל הנה זה מסתובב אתם רואים זה בא מרחוק כאילו אז רואים שזה כזה זכוכית כזה ואז ככה אפשר לעשות עם הרבה אבטרים כאילו כן ואיך שאתם רוצים זה מוכן
תעשו לפי הדמיון שלכם וזה ו... אוקיי, מקווה שעזרתי, שהמדריך הזה, הסרטון הזה עזר לכם. אם אהבתם, תנו בלייק. אם אתם אוהבים את התוכן ואתם רוצים עוד תוכן כזה, ובינתיים אהבתם את התוכן שעשיתי, שימו סאב, זה מאוד עוזר לי, ו... אראה אתכם במדריך הבא או בסרטון הבא. ועד אז, יאללה ביי.